הרס קורת הגג של נכים 100% כושר בכפר גדעון. נובמבר 2015, לדיראון עולם, אבי חמו מהוצאה לפועל. הרס וחורבן קורת הגג של נכים 100% אי כושר בכפר גדעון. 26 לנובמבר 2015, לדיראון עולם. אין מחילה, אין כפרה, אבי חמו מההוצאה לפועל. עשרות שותפים לפשע הזה, היוזמים ועוזריהם, כל עוזריהם, וגם השותקים, המסייעים בשתיקתם. עשרות נגד נכים. את דיראון עולם. כפר גדעון, כפר חרדי, מועצה אזורית עמק ישראל. חמו מההוצאה לפועל. עשרות שוטרים.